עוד אחד או שניים. טוב? מה שאתם רוצים? זאתי לא יצאה טובה. אז לפתוח ולעשות עוד. תפתחי את זה. זה יפתח. מה? את שמת פה... מה קורה כאן סבא? אתה עושה וידאו? לא מדברים על דברים כאלה כשמצולמים. זה הופך את זה ללא טבעי. מה? לא, מה שהיה לי, היה לי... אתה רוצה... בוא סבא תראה את שחורה. כן. זה מה שידיהם. שחורי. זה לפתוח. לפתור. סבא תראה את שחורה כאן. שחורה, החוצה. מי כאן שחורי? החוצה, נווה הלל. אני יודעת שלא כתוב, לא חשוב לי. וואו. תפתחי לה אולי את הדלת, שתצא. כן. גגו. אוקיי. רק רגע אני צריכה לגמור את זה. תמרי ותפתחי לה. תיאבון. ומתמטיקה, מסגיה. יופי. יופי. זה עכשיו מתקשר היא אוכלת. לחצי. שחורה. שחורה. צריכה ככה כמו ריטה, שברו אותה. וואו. מה את חושבת? לא רואים ככה כלום, זה סתם. שאת קופצת, כמו תאיש. התאיש? עוד פעם, לשים זה, היא אמרה מרק עוף, אני לא שמה מרק עוף. היא לא אמרה מרק עוף. היא אמרה... אמירה, תחייכי ותגידי משהו. איציק, אני יכולה להגיד לך שאני מקווה שזה יצא טעים. מי אמר מרק עוף? תלכי, תסתכלי על המצלמה. מה יש שם במצלמה? זה המצלמה. זה הטבחית הראשית שעשה לגפן ממולאים, סבתא רק הטריחה קצת. לא סבתא גם עשתה. כן? מה עשתה? כן. היא עשתה גם. תפסיקי לקפוץ כמו תאיש. מה, למה לא? גיא אחרון חביב. לעשות את כל השאריות. זה יש לו חור, אני חושבת. תהיה לו עוד אחד. עוד אחד. אתה רוצה לגפן? הנה, קחי. לא. תקפלי. אתה רוצה דולמה? מה עוד אני אשים פה? קצת שימי לו פלפל. קצת. פלפל. עכשיו נראה לך. היא אמרה קודם שיש שם שמים חמון גם. קצת אורז. מי אמר? באמצע. אחר כך מתחילים בתחתון. שים ככה. כמו מה? ושים כמו את מה? זה. כמו מה? כמו? תחתון. כמו מה את לא שמגלגלת את זה? כמו מה? כמו מדע. מה אתה איזה מדע. אוקיי, אחר כך עושים בצדים, ככה, הרי, וככה, אחר כך פשוט עושים ככה. אני חושבת שזה מספיק כל השומים. נשים עוד קצת. מה כל השומים? שמתי רק אחד. הג'ינג'ר? בוא נקצי. לא, משחק. הנה עוד קצת סבתא. היא אמרה מוסקת, את מוסיפה.